בחודשים הקרובים תהיה לכם הזדמנות של פעם בחיים. תגיעו ללשכת הגיוס כדי לעשות את המיונים והבחינות של הצו הראשון. אני זוכר את הרגע שאני קיבלתי את הצו. פתחתי את המעטפה, התרגשתי, ואחר כך כאשר הלכתי ללשכת הגיוס בירושלים כדי לעבור את המיונים. תאמינו לי, כמה שרציתי להצליח, לא הבנתי אז כמה זה חשוב. לא הבנתי כמה מה שעשיתי ביום ההוא השפיע על כל החיים שלי עד היום. אין לי ספק שאם לא הייתי עושה אז את המבחנים כפי שעשיתי אותם, מתאמץ ומשקיע, ואם לא הייתי אחר כך עושה שירות צבאי שעיצב את האופי והאישיות שלי ביחידה 8200, לא הייתי מגיע למקום שבו אני יושב היום בכנסת ישראל. אני אומר לכם, תתאמצו, תעשו, תצליחו, וכל החיים יהיו פתוחים לפניכם. שיהיה לכם המון בהצלחה.